שלום, אני אריאל אלינסון, ואנחנו נצא שנייה מפוטושופ ונעבור לתוכנת ברידג' החינמית של אדובי, שם נלמד איך לשנות במהירות שמות של מאות תמונות בתיקייה לכל שם שנרצה. אז בואו נתחיל כי אין זמן. רוצים לראות את התמונות מהטיול שלי באירלנד? אני יודע שלא. אבל כרגע יש לי המון מהן ואני רוצה לשנות את השם שלהן למשהו יותר מתאים מ-DSC משהו. אני מסמן את כל הקבצים בתיקייה על ידי Ctrl A, הולך ל-Tools, Batch Rename, נפתח לי חלון ובו השדה טקסט ולצידו אני אוכל לרשום את שם הקובץ, אני ארשום אירלנד. לאחר מכן אלחץ על פלוס ואוסיף גם שדה תאריך עם תאריך יצירת התמונה ודרך הצגתו. למטה אני יכול לראות איך ייראה קובץ לדוגמה. כדאי שאוסיף גם קו תחתי בין השם לתאריך. אני יכול גם להוסיף מקף ואת שם הקובץ המקורי של התמונה. ניתן גם לשנות את סיומת השם של התמונה לסיומת אחרת. לאחר לחיצה על Rename, תוכנת ברידג' תשנה את שמותיהם של 117 קבצים. ועד כאן פוטושופ, כלומר ברידג' בפחות מדקה.